אנחנו מוצאים היום לנסיעת מבחן את הרכב פנאי החדש של יגואר, האי-פייס. דני, אם לא היית יודע שזו יגואר, לא הייתי מזהה. גיא לא מזהה, עם ישראל לא מזהה, וזה לא פלא, יש מעט מאוד יגוארים בארץ, מה שנותן לה נדירות ווחד נוכחות. תראה את החיה המרדימה הזאת, את היגואר, תראה את הכוח באחוריים שלה. לרכב פנאי בגודל הזה, אלו האחוריים הכי יפי שראיתי. קודם כל יש לה רוחב, שמשה מאוד מאוד משופעת ומוסתרת. תחת מדהים, בוא נראה את הפנים. אם יש משהו שמזוהה עם היגואר, זה הפסל של היגואר פה מקדימה, איך החליפו לי אותו בזה? תאר לעצמך שאתה הולך רגל, והפסל הזה נכנס לך בזה. לא היית אוהב את זה, וגם אנקאפ לא אוהב את זה. בטיחות הולכי רגל. בכל מקרה, עם הגריל הרחב הזה, והקונסים פה מצטבים, והרוחב הזה מאוד מרשימה. ואם זה, שים לב איך הם יבנו את הרוחב. עוד יפה, האחוריים מושלמים, גם הפרונט הוא אלגנטי. אל תתאמץ. תשע בקרוב. הראשון, תן אור, ואי אור. ואי אור. שלום בגג, פנורמי. נראה ממש טוב. כן, גם החומרים לא רעים באופן כללי. עוד משהו שנראה טוב זה המסך מולטימדיה פה שנמצא במרכז. אני לוחץ פה על כפתור בהתקנה מקומית שהוא נסלק. ווייז, פנגו, כל מה שאתה רוצה בעברית. אני חושב שהדבר הכי שימושי זה מושב טוב, כי זה מה שבסופו של דבר עושה לך כאב גב או לא עושה לך כאב גב. כן. יש פה אחלה מושב. גם מבחינת תאי האחסון יש פה בשפע. ביני ובינך יש פה שקע 12 וולט עם שני שקעי USB ואפילו לנושאים מאחור יש של... כל אחד לכל אחד יש את השקע USB משלו, ממש שלושה שקעים פה באמצע הכל, תשמע, זה שמונה בנינוחות שמונה בנינוחות, אבל אני אגיד משהו שאתה בטוח תאריך נו האבזור הזה זה הגרסה הכי בסיסית של האוטו נכון? 295 אלף שקל הוא נמכר היום ככה, עם האבזור הזה שאנחנו רואים. אז השמונה שווה ביותר. שמעת על זה שרצה להיפטר מאשתו? לא, לא. קנה לה יגואר. נכנס הביתה, טרף אותו. זה מנוע שני ליטר טורבו עם 249 כוח סוס. 4x4. תזכור, זאת גרסת הבסיס. איך שאני טיפה לוחץ על הדוושה, משהו קורה כזה מזנק לי קדימה. תשמע, הוא גם תשעה הילוכים. והוא מגיב נהדר. צליל יפהפה למנוע. מה זה? איזה צליל? זה לא אמיתי. אני חושב שיש בו איזה חצוצרה, כי מנוע טורבו לרוב הרעש נבלם. היא שקטה מאוד. שקטה מאוד, אבל איך שאתה... אין רעשי כביש בכלל. נכון. תשמע, זה שזה גם 4x4, אתה מרגיש כזה נוח בסיבובים. איזו חזירות, איזו חזירות, זה לא יאומן הרעש הזה. קצת, אופה. הכובד, זה הכובד, אתה לוחץ. אתה מרגיש את המשקל, קצת שומע פלגול. מדהים. אני מרגיש את זה, אבל סך הכל אני אומר לך, אני הייתי נותן לו 9, לא הייתי מתבייש. מה, טוב, בסדר, אני מתלהב. אבזור בטיחותי. כן. יש תיקון סטייה מנתיב, יש עצירה עצמאית, יש שמירה בתוך הנתיב. אין לו גילוי שטח בין במחות. סך הכל זה אוטו בטוח מאוד, 5 כוכבים. הישראלים מכירים ואוהבים את המרצדס GLA, ואת האודי Q3, ואת ה-BMW X1. ואת הוולבו XC40. לא, הוולבו XC40 לגמרי. איך זו תתחרה בהם? תראה, כבר בגרסת הבסיס, מגיעה עם 2 ליטר טורבו, 250 כוח סוס, 4x4, 9 הילוכים. יש לה אבזור עד לכאן, ותראה, זה שלא מכירים אותה, יכול להיות דווקא יתרון. נכון, יש לה אפקט הגעה כזה של... וואו!